אהבה. הרגש הנפלא הזה שעוטף אותנו ועושה לנו פרפרים בבטן, לב נמשך ללב, הורמונים משפוצים מתוך מזרקה, הדבר הזה שאי אפשר בלעדיו. אהבה ממבט ראשון זה קשקוש של סרטים. זה לא עובד ככה בחיים האמיתיים. טוב, אבל אין באמת סיבה שתרחמו עליי, אני חי את החלום. שלום לך, את הזמנת מין? יוצאת לדייטים. סקסי. עובדת בעיתון גדול. ירדן הולכת לעשות את הכתבה. אני עוד לא הסכמתי. 20 סיבות שהגבר שלך מזיע בידיים. לא? אנחנו הולכים לקחת מישהו, להוציא אותו לדייטים במשך חודש בלי הפסקה, עד שהוא מוצא את האחת. אתה יודע שכבר המציאו את הריאליטי. עכשיו צריך למצוא מישהו מספיק מטומטם בשביל שיצא לדייטים האלה. בוקר טוב. מה כל גבר חושב כשהוא רואה את התמונה? איזה יופי שהם מצאו אחד את השנייה. תודה פה! אוקיי. הרסתי את הסיכוי היחיד שהיה לי למשהו שמתקרב לאהבה אמיתית. אתה בסדר? מצוין, אני מצוין. תקשיבי רגע, כאילו, הצעה. אולי נקפוץ ישר לדייט החמישי? לא בקטע מיני, לא. פשוט, במקום שננסה להאשים אחד את השנייה, ננסים הכל על השולחן. יש לך קונדום? כן. יש לי אותו מלא שנים.